עם ישראל היקרים, אשרינו שקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, נתן לנו את תורתו. רואים שהיום, א' בחשוון הזו, עם ישראל ללימודי התורה הקדושה, כבר היה היום ניסים גדולים. התורה מגינה. אדרבה, התחזק בלימוד התורה ועבודת השם ותפילות. כבוד מורנו הרב דב קוק מטבריה אמר שעכשיו כולם צריכים להתחזק, לומר כי את שמע על המיטה מילה מילה. הכוונה, ידוע הגמרא הקדושה אומרת שזה ממש מגרש את כל המזיקים, הגמרא הקדושה אומרת. אז יהיה רצון שכולם יתחזקו, יש כי את שמע על המיטה, וגם כל עם ישראל יזכו להתחזק, לשמוח ולרקוד, כמו שאמר אדם מזל, מגיע הזמן כאשר רק לשמוח יש, לרקוד זה אותיות לדקור. ולדע שם לרקוד, והלבם תעבו בלבם, שתת עד שבאנה, ושם יסכים ישראל, והוא יעשה לנו הצדיקים שקדושים, כולם, כל הצדיקים הקדושים, כולם, יעמדו בתפילה ויפעלו ישועות, כל עם ישראל יתחזקו, ואנחנו הולכים לקראת גאולה שלמה שתהיה בקרוב אמן כרצון.